את הטמפו מחוץ. רגע, את מקליטה אותי? נכון. כשאני חושבת על התכשיטים שלי, אני לפעמים אומרת, כאילו, מה, אני יצרתי את כל התכשיטים האלה? אני יצרתי את כל היופי הזה? והכל בעבודת יד. את יודעת, אני לפעמים מתפעלת מעצמי, כאילו יש כאן שעות של עבודה, ממש שעות של עבודה, שעות של אנרגיה, הרבה מחשבות נכנסו לתוך התכשיטים האלה, הרבה ממני נכנס לתוך התכשיטים האלה. את המוזיקה שהקשבתי לה באותו רגע שסרגתי, הפודקאסט שהקשבתי לו, כאילו, יש כאן שעות של יצירה. לפעמים אני סורגת כשאני בייביסיטר. אנחנו סבתות סורגות, כאילו, אז לפעמים אני סורגת כשהנכדים ישנים ואני שומרת עליהם. כאילו, וכשאני מסתכלת על התכשיט, אני מנסה להיזכר מה עברתי כשיצרתי אותו. חיים שלמים. וכשאת מזמינה ממני את התכשיט, עובר אלייך כל מה שאני הכנסתי בתוך התכשיט הזה, את החשיבה החיובית, את העשייה שלי, את האנרגיות, את החשיבה, איזה צבע הולך עם איזה צבע אפילו. כל מה שישב לי בראש באותו רגע נמצא בתוך התכשיט שהוא עכשיו בדרך אלייך. ואני כל כך מאושרת, ואני כל כך מאושרת שאת מאושרת. אני רואה את התמונות שלך אחר כך, כאילו, של לקוחות ששלחו לי, שהן מאושרות עם התכשיטים שהם קנו ממני. עוד פעם. אני גרה ביישוב קהילתי. יישוב זו יישוב קטן, אני גרה לא רחוק מבית ספר. אני שומעת את הצחוק של הילדים, אני שומעת את הפעמון של ההפסקות. זה חלק מהחיים שלי פה במקום הקטן הזה שאני גרה בו, וגם זה עובר לתוך היצירה שלי. כאילו, האדם הוא תבנית נוף מולדתו, זה בדיוק זה. הכל, החיים, ציות הציפורים, הרוח, העלים, צחוק הילדים, צלצול בית ספר, הרעש של המכוניות שעוברות פה בכביש הקטן שלנו, כל זה חלק מהחיים שלי. וכשאני מחפשת השראה, אני לפעמים יוצאת החוצה אל החצר שלי, ואני מנסה להתחבר למה שקורה מסביב, לנסות להבין מה אני צריכה לעשות באותו יום, איפה אני נמצאת באותו יום, מה האנרגיות שלי באותו יום. עכשיו, אם לפעמים עצוב לי, אני יוצאת החוצה, כוס קפה, שומעת את ציות הציפורים, שומעת את הצלצול של בית ספר, שומעת את הילדים, וזה מוסיף לי שמחה. זה חלק, כאילו, החיים מלאים בכל כך הרבה דברים. לפעמים אנחנו למעלה, לפעמים אנחנו למטה. לרוב אנחנו באמצע. והתכשיטים שלי, המטרה שלהם היא להעלות אותנו דרגה אחת למעלה ממה שאנחנו נמצאות. תמיד זה עושה לנו יותר טוב. וזו המטרה שלי. המטרה שלי לעשות יותר טוב לך, לעולם. וזה הכלים שלי. הכלים שלי, המתנה שלי, היכולת שלי לסרוג. ההתמדה ביצירה של התכשיט. להסתכל על הפרטים הקטנים בתכשיט ולהתאים, אם זה להתאים את הסוגר, להתאים את הטליון, להתאים את החוליות, כל פרט ופרט בתכשיט, בכל דבר השקעתי מחשבה. כל דבר היה חשוב לי כדי שבסופו של דבר יצא ממני תכשיט שהוא מושלם. זאת אומרת, יודעת, אין מושלם, אבל זה מושלם בעיניי, כי אני מוציאה ממני תכשיטים שהם מושלמים בעיניי, והם עוברים אלייך, וכמובן עם האחריות ועם האהבה שלי ועם
כל ועם האנרגיות, החיוך שלך. ועם כל האנרגיות, וגם עם החיוך שלי נמצא כאן, בתכשיט. החיוך הוא חלק ממני. גם כשעצוב לי אני מחייכת. אין, החיוך הוא חלק מהחיים שלי. החיוך הוא אני. יפה, יפה. נראה לי